אני התחלתי בעצם בחול כבר להחזיק נשק, במסגרת של ספורט, במסגרת של מכבי, וגם במסגרת של השמירה. אהבתי את זה, זה התרביף שלי בהתחלה. התרביף נהפך למשהו הרבה הרבה יותר רציני. אני מחזיק נשק כדי להגן על עצמי ועל המשפחה שלי. התחלתי עם מאבטח מטווח, ואחר כך עשיתי קורס של מדריך ירי. אבל כל זה, זה טוב מאוד לתיאוריה יותר מאשר למעשי. גם אז עשיתי קורס מעשי, ירי מעשי, אבל זה לא מספיק. לעניות דעתי צריך להרגיש יותר בנוח עם הנשק ביד ולדעת להשתמש אותו בכל מצב שהוא. הקורס הזה של משה נתן לי ביטחון. אני עכשיו הולך עם הנשק כל הזמן כמעט, ונותן לי ביטחון להסתובב לקניונים ובעיר, ואני הולך לקחת את הנכדים שלי בבית ספר, אז אני יותר נוח לי עם נשק. היה לי מדהים, ממש מדהים. למדתי המון. מי שמתלבט, שיחשוב דקה, כמה דקות, שיחשוב איך הוא יתנהל עם, באירוע. עם הנשק, אם הוא חושב שהוא מספיק מאומן עם הנשק, אם פעם או פעם בשנה או פעם בשנתיים לראות 50 כדורים, אני לא חושב שזה יועיל. הוא חייב לעשות קורס ירי בלחימה עם משה.